שים לב גם מי האנשים שתומכים בביבי נתניהו כל הזמן. אותם עבריינים, אותם פושעים. סתם אתן לך דוגמה, טמבל שעלה אצלי אז ללייב, שניסה לשחק את הגבר, אחד השחקני הטיקטוק המטומטמים האלה פה, סרקוט. ובאתי, שאלתי אותו שאלה, אחרי שהוא אולי איזה ערבי שהוא חבר שלו פה מהטיקטוק, שאלתי אותו, תגיד, המוחמד הזה שהעלית, יודע מה היית מצביע? למה היית מצביע בבחירות? הוא אמר, בן גביר. בן גביר, זה תמיד אותם אנשים, טמבלים, דפארים, שחושבים ששמא� אבל ישתמטו ויעשו זה, ויחפשו כל הזמן, תראו אותם מחפשים קומבינות, איך להרוויח כסף בקיצור, בקיצורי דרך. זה גזענות, אין לי בעיה שזה גזענות. אני בעד, אני יותר איכותי. אני מזרחי הרבה יותר איכותי ממזרחים אחרים. אני למדתי, אני הגעתי לדברים, הגשמתי את עצמי. אני לא באתי וחיכיתי שאיזה מנהיג שאני קורא לו מלך יבוא ויביא לי יד הפה. לא חיכיתי שאימא שלי תביא לי הלוואות, לא חיכיתי שחברים שלי יביאו לי כסף, לא חיכיתי שחברים שלי יביאו לי כסף, לא ח יש חלופה טובה יותר מביבי כל השאר ערבים. וואלכ, אתם טיפשים. אתם טיפשים. אתה מתייפייף, אתה שחצן. אני מעדיף להיות מתייפייף ושחצן, הסקתי את זה בעשר אצבעות. אני לא מתייפייף ומשתחצן על הישגים של אנשים אחרים כמוכם. אני עושה את זה על ההישגים שלי. זה שזה מפריע לך, ברור שאני משתחצן שחצן ויותר גדול ממך. אני לא הצבעתי לאף אחד בגלל שחברים שלי אמרו. אני לא הולך בכיוון של המשפחה שלי, לא של ההורים שלי ולא שזה. באתי לעולם לחיות את חיי. כמו שאני לא כופה את דעותיי על ילדיי, אני לא כופה את דעותיי עליך, אתה אל תכפה את דעותיך עליי. אני אגיד מה אני רוצה, ואני אצביע לבן אדם שנראה לי הגיוני, ברגע שאני אחשוב שהצבעה זה דבר הגיוני. הבנת טיפש? מה השכלתך, מה ההסג, אין לי השכלה, לא למדתי. אני פרשתי בכיתה א', בסדר? ויש לי תעודה זהות. בסדר? זה מה שיש לי. אני לא מבין כלום. עדיין אני זכאי להביע את הדעה שלי. וזו הדעה שלי. שהיא, אתה יודע, מושתתת ומושכלת על היגיון. היא לא באה מ... מה, אבל נדב אמר. אבל זאת עם הציצי הגדול שאני מת לזיין, היא אמרה שביבי נתניהו מלך, אז אני מבחינתי ביבי נתניהו מלך. אני לא טיפש כמוך, אתה מבין? זה ההבדל, אחי. למה יש קשר בין ערסים לדת? אין לי מושג. סביר להניח שהערסים הראשונים שקנו את הדבר הזה, שמכרו להם, שנקרא דת. לא סתם דת נמצאת בתוך רב המכר הכי גדול בעולם ובהיסטוריה. אם לבג"צ היה כל כך דחוף לפסול את דרעי, למה הוא לא עשה את זה לפני הבחירות? אני ציפה שהוא יבחר למשהו. למה לי לפסול את דרעי לפני שאני יודע אם הוא יבחר או לא יבחר? למה? תחשוב בהיגיון. מי בכלל חשב שהוא יהיה שר? מי? בוא סתם, אני אפסול אנשים עכשיו, אני אלך ווציא הוראה בבג"צ, בסדר? על בן אדם שאני לא יודע מה מצבו יהיה אחרי הבחירות. אתה צודק. יאניס או לברון, יאניס, מה זה משנה, גם חבר כנסת, מה הדעה הפוליטית שלך, שכל הפוליטיקאים צריכים למות מחר. לא יזיז לי, לא יבכה, לא יזיל דמעה על אף אחד מהם. על אף אחד מהם. פוליטיקאים זה חרא, הכנסת זה בית שימוש גדול. למה אתה מכליל את כל המצביעים? מה לעשות? אתה מכיר מצביע איכותי של ביבי? אני לא מכיר. כי אף בן אדם עם שכל ישר לא היה מצביע לבן אדם הזה. הוא מחפש <חפש> עוד להצדיק את זה? תראה איך האנשים של הימין מתנהגים בטלוויזיה ותראה איך האנשים של השמאל מתנהגים בטלוויזיה. אני לא בעד שמאל או ימין, אבל בתכלס אני מעדיף לשמוע אנשים מתורבתים מאשר לשמוע בבונים מתלהמים. סורי. מה אתה חושב על הדר מוכתר? אני לא... בדוק אתה מצביע למשותפת? לא, אני לא מצביע לאף אחד. אני פשוט לא אלך ואקרא לאיזה אידיוט מלך. אני לא מחפש אנשים שימלכו עליי. נבחר ציבור אמור לשרת אותך. איך יוצא המצב שאתה משרת אותו? בוא תסביר לי. שאלתי אותך מקודם שאלה, לכל הביביסטים המטומטמים, הביבונים שנמצאים פה. אני אשאל אתכם עוד פעם את השאלה, כי כנראה לא הייתם פה והמוח שלכם עובד באופסייד, כי יש לכם שגיאות כתיב ומחשבה גם. אבל בואו רק נשאל אתכם את השאלה, בסדר? אם עכשיו אני מצלם סרט. בסדר? אני אחזור לכם על המטאפורה של מקודם. אני במאי, ואני מצלם סרט. אתם הגעתם לאודישן לסרט. ביצעתם את האודישן לסרט, והחלטתי לבחור בכם לסרט. בחרתי בכם לתפקיד. אוקיי? אני עובד אצלכם, או אתם עובדים אצלי? תענו לי. כל הביבונים פה, בבקשה. אם אני במאי, בסדר? אני מצלם סרט. או אני אתן לכם את ההגבלה. אם אני אזרח... ואני חי במדינה שלי, ואני צריך לבחור מישהו לתפקיד שאמור לייצג את הציבור, ואני בוחר אותו, הוא אמור לעבוד אצלי. הבנתם? זה חשבון פשוט, טיפשים שכמוכם. אני מבין שאתם כותבים טיפש עם תף. אני מבין. אתם לא הכי משכילים במדינה הזאת, זה בטוח. בסדר? אבל בואו. אפילו בגין לא היה בוחר בביבי. בסדר? תבינו את זה. מה קורה, פרופסור רון אשר? ברוך השם, אני לא פרופסור, אבל וואלה, אני חושב בהיגיון, למזלי. איפה שירתת? בצה"ל. אנחנו הריבון. הנה עוד פעם לדבר בפ... הבחורה שרשמה אנחנו הריבון, ראית את זה אתמול במקרה במהדורת החדשות, ראית את זה בארץ נהדרת, ראית עוד פעם את טלי גוטליב אומרת אנחנו ריבון, צריך לבח... לכבד את זכות הבוחר? שבחרת בביבי נתניהו, ידעת שיעבירו רפורמה כזאת? לא, כי את זה הוא לא אמר. נכון? הוא רק אמר ימין חזק, ימין כנגד ערבים, ימין חזק בביטחון, רצת ובחרת בו, ואז מה הוא עשה? החוק הזה קשור לביטחון? ממש לא מותק. קשור <laughs> לביטחון שלו להישאר על הכיסא ולא להיכנס לכלא. עשה ממך צחוק, אז תפסיקי לצאת מטומטמת ולהשתמש לי בסלוגנים שאת אפילו לא יודעת מה ההגדרה של המילה ריבון. בסדר? כמו ש-70 אחוז מהארסוואטים שמצביעים לביבי לא יודעים לרשום את המילה רפורמה ולא יודעים מה זה אומר בכלל ומה ההגדרה שלה. הם רק יודעים המלך אמר כרגע לצאת על שמאלנים. כשאת מסתכלת על מצביע של ביבי, את חושבת שהוא יודע את המילה, את ההגדרה של המילה דמוקרטיה ודיקטטורה? את חושבת שהוא יודע לכתוב את המילים האלה בלי שגיאות כתיב? ואני שואל אותך את זה ברצינות. רציני עכשיו, אדם, שאת מכירה מה הסטיגמה של אנשים שמצביעים ביבי, איך הם נראים, איך הם נשמעים, איך הם זה... נראה לך באמת שהאנשים האלה יודעים בכלל איזושהי הגדרה לשונית של משהו? זה אותם דפרים שמגיעים לבית משפט, בא להם עורך דין מטעם המדינה, כי אין להם כסף לממן. אומר להם, אה, עזוב, מרשי, כדלקמן, כדלהלן. עסקת טיעון, מתאים לך, מני? מה זה עסקת טיעון? כפרה, מה זה, זה? אני מקבל קצת? קצת? מה אני מקבל? אני לא מבין, מה זה. אתה, אל תדאג, תסמוך עליי, זה הכי טוב לך, תאמין לי. למה אין לי זמן להיות פה, ואתה מטומטם, אחו שרמוטה, גם ככה אין לך כסף. תקשיב מה, אני אומר לך, אני אדבר איתך עברית גבוהה שאתה לא מבין, אתה רק תעשה כן עם הראש, טוב? טוב. טוב, אז כבוד השופט, כדלקמן, כדלהלן, מרשי, חברי, חברי, מרשי, כנזכר לעיל, כנזכר לזאב, ההוא שמה. נזכר לעיל. כן, כדלקמן, אמר לו, בטח, תגיד. גנב יכול להיות שר האוצר, אתם תמחאו כפיים. ואתם מוחאים כפיים. זה למה אני חושב שאני יותר טוב ממכם. מה לעשות? יותר טוב ממכם. אני לא מטומטם שמחפש מי ימלוך עליי. אשראי. ברצינות אני שואל, שהתלבשת צנוע רק בגדו בי? לא, שהתלבשת חשוף רק בגדו בך, פשוט הם עושים את זה מאחורי הקלעים. סבבה? בוא נשאל אותך שאלה, שאת מתחפשת חשוף בשביל להרשים אותי, סתם נותן דוגמה, בסדר? אם אני עכשיו גבר, ואני עכשיו בא ורואה אותך ולבשת בגד חשוף בשביל להרשים אותי, שאת מרשימה אותי, את לא מרשימה גם את כל שאר החברים שלי? את צריכה להיות מושא קנאה לכל החברים שלי? על מה שאני בא ומזיין בלילה, אני צריך שהחברים שלי עכשיו יבואו ויביאו על זה ביד? לא, זה לא מעניין אותי. ממש ממש לא. זה הדור המקולקל שלכם, דור השופוני, כל דבר צריכים להראות. אישה יפה, את צריכה לעטוף אותה יפה. לעטוף יפה זה לא לעטוף חשוף. כי אם אני אסוף, אם אני אקנה לאשתי עכשיו מתנה הכי יקרה בעולם, ואני אשים רק סרט, היא תדע מה המתנה. אז זה לא יפתיע אותה. אבל אם אני אשים את זה בעוד עטיפה, ועוד עטיפה, ובתוך קופסה, ובתוך סרט, ובתוך, אני יותר אתרגש להגיע לבפנים. אני יותר אתרגש לגלות מה יש מתחת.